ידע בבנק ומחר ב5 עוד לא התחילה להתלבש, משהו בה כבר מתרגש להתגייס. יש לה מדים עם חולצה ירוקה שעל הגוף מגרדת נורא, פתאום עולה טיפה חרטה להתגייס. עד שאמרו לה הייתה כל כך עצובה, עד שנתנו לה רקדה בעוד חזרה. לא האמינה שזה יבוא כל כך מהר, פתאום הבינה שהיא תוכל לגייס. נוסעת תמיד באוטו של כפיר, רוצה עבודה במקום רציני, היא לא מבינה שעכשיו זה הזמן להתגייס. היא לא קלטה שמחר זה הסוף, עדיין לא התחילה להרוס, עוד מתפללת שזה לא יקרה להתגייס. עד שאמרו לה הייתה כל כך אומללה, עד שנתנו לה רקדה בעוד חזרה. לא האמינה שלא תרקוד באשדוד, פתאום הבינה שהיא התמחה גיוס. היא הראשונה לעזוב את הקן, הילדה הקטנה גדלה כה מהר, תמיד עם פיג'מה, איך תסתדר להתגייס. לטירונות היא הולכת ישר, היא תהיה מדריכה מעולה, החלום מתגשם, הגיע הזמן להתגייס. עד שאמרו לה הייתה כל כך עצובה, עד שנתנו לה רקדה בעוד חזרה. לא האמינה שזה יבוא כל כך מהר, פתאום הבינה שהיא תוכל לגייס. עד שאמרו לה הייתה כל כך אומללה, עד שנתנו לה רקדה בעוד חזרה. לא האמינה שלא תרקוד באשדוד, פתאום הבינה שהיא מחר הגיוס, פתאום הבינה שהיא מחר הגיוס.